במה מדליקין ובמה אין מדליקין. אין מדליקין לא בלחש ולא בחוסן ולא בחלך, ולא בפתילת העידן ולא בפתילת המדבר, ולא ברוקה שעל פני המים, לא בזפת ולא בשעבה ולא בשמן קיק ולא בשמן שרפה, ולא בעליה ולא בחלב. נחום המדי אומר, מדליקין בחלב מבושל, והחכמים אומרים אחד מבושל ואחד שאינו מבושל אין מדליקין בו. אין מדליקין בשמן שרפה ביום טוב. רבי ישמעאל אומר, אין מדליקין ביתרן מפני כבוד השבת. והחכמים מתירים בכל השמנים, בשמן שומשמין, בשמן אגוזים, בשמן צנונות, בשמן דגין, בשמן פגומות בניטרן ובנפט. רבי טרפון אומר, אין מדליקין אלא בשמן זית בלבד. כל היוצא מן העץ אין מדליקין בו אלא פשתן, וכל היוצא מן העץ אינו מטמא טומאת אוהלים אלא פשתן. פתילת הבגד שקיפלה ולא יבבא, רבי אליעזר אומר, טמאה היא ואין מדליקין בה. רבי עקיבא אומר, טהורה היא ומדליקין בה. לא יקוב אדם שופרת של ביצה, ממלאן השמן, ויתנן על פי הנר, בשביל שתהא מנטפת, ואפילו היא של חרס, מרבי יהודה מתיר. אבל אם חיברה היוצר מתחילה מותר, מפני שהוא כלי אחד. לא ימלא אדם כהר השמן, ויתננה בצד הנר, ויתן ראש הפתילה בתוכה, בשביל שתהא שואבת, מרבי יהודה מתיר. המכבה את הנר, מפני שהוא מתיירא, מפני גויים, מפני ליסטים, מפני רוח רעה, מפני החולה שישן פטור. ככס על הנר, ככס על השמן, ככס על הפתילה חייב. רבי יוסף פוטר בכולן חוץ מן הפתילה, מפני שהוא עושה פחם. על 3 נברות נשים מתות בשעת לידתן, על שאינן זהירות בנידה ובחלה ובהדלקת הנר. 3 דברים צריך אדם לומר בתוך ביתו ערב שבת עם חשיכה. ניסרתם, הרבתם, הדליקו את הנר. ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה, אין מנסרין את הוודאי, ואין מטבילין את הכלים, ואין מדליקין את הנרות. אבל מנסרין את הדמאי, ומערבין וטומנין את החמים.